בזכות אהרון, אהרון אהרון אמר ואומרם, עוד שנה, נחתם בכבוד ומתפתפת נא, נשמש בגיונה, בגדפת אפרים, שיחה נבן ואמונה, אותו הרבה אמיר, השוכן ממונה, ובזכות תפילה לו, תושיע יומך, תומד אדוני, יתונה מך. ויעבור בלי ויעבור, בלי ויעבור, בלי ויעבור, בלי ויעבור, אדוני על פניו, אדוני, אדוני, אל רחום וחנון, ערך אפיים, ורפס ולמת הסכת, ואף אם עושה עבור לפשע וחטא ונקה. ומאמין על כמוך, הנוסע עוון ועובר על פשע לשארית נחלתו לא יחזיק לעד הבוקר, וזה שלח, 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 ו